אומר לו, קח מים. אז הוא יכעס עליו. לא, כי אתה רוצה להשתור, אז מה אתה כועס? זאת אומרת שזה שכעסת, זה הוכחה שאתה לא באמת היית ממוקד ורוצה להרגיש טוב. אבל יש גם להרגיש לו בצורה כזאת ולא אחרת. אז מה זה משנה מה הצורה? זה לא משנה. אני שואל, זה משנה? אתה מרגיש טוב, לא משנה. לא, רגע, זה משנה. אם זה משנה, אז כן רוצה את התה, אני לא רוצה את הטוב. אני רוצה גם את התה וגם את הטוב. אני רוצה טוב דווקא בצורה הזאת ולא בצורה אחרת. אוקיי. אז זאת אומרת שהרצון שלך הוא לא רק מסוים להרגיש טוב. כאילו, כן. הוא להרגיש טוב בתנאי ש... אז הייתי בטוחה שכל מה שאת רוצה זה רק להרגיש טוב. התברר שאת לא כל כך חשוב לך רק להרגיש טוב בלי תנאים. יש כל מיני דרכים להרגיש טוב. לא, דרכים או תנאים? תנאים, דרכים. אני אתן לך דוגמה. לא, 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 זה שונה, זה שונה, זה שונה, לא, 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 זה שונה, זה שונה, זה שונה, זה שונה. מה דרך להרגיש טוב? זה שונה לגמרי, תקשיב למה. יש, אני רוצה להרגיש טוב. איך אני ארגיש טוב? נראות שאם היית רוצה להרגיש טוב, אז תרגיש טוב, מה אתה רוצה? מה אתה צריך בכלל? אתה רוצה להרגיש טוב? תגיד, הכל טוב, סגרנו. אבל תסתכלי, יש, אני רוצה להרגיש טוב. איך אני ארגיש טוב? אז יש לי דרך להרגיש טוב. תביא לי תה, אין תה, יש מים. אוקיי, גם זה טוב לי. אבל יש, אני רוצה להרגיש טוב, אבל בתנאי שתביא לי תה. לא תביא לי תה, יהיה לי רע. זה שונה. אתה רוצה תה ולא אתה להרגיש טוב. לא, אתה רוצה גם את התה וגם את להרגיש טוב. אוקיי. אבל זה כבר לא רק להרגיש טוב. אוקיי. מה שאני מנסה לומר, מה שאני מנסה לומר, בוא נחזור להתחלה. את שאלת שאלה. אמרת, אני מבינה משהו, ואני לא מצליחה להבין משהו נוסף. אז אני, כל מה שעשיתי זה שאלתי אותך, האם את גם חובה 100%? לא, לא שאלתי. תגידי, כן, אני מבינה, אני אסביר לך אפילו. יכול תגידי, כן, אני מבינה, אני אסביר לך. אבל אני כבר עשיתי מבחן אחר. האם את 100% מהזמן חובה את מה שאת מבינה? את באמת הפוקוס של... ואז את אמרת לי, את לא שמת לב שזה מה ששאלתי, אז את אמרת לי, כשאני חוקרת אני מבינה. אז הבנתי שאת לא, את לא אומרת, כן, אני 24 שעות שם. אז מה שעניתי לך, עכשיו יכולתי לעשות לך, תבין, אני יכולתי עכשיו לענות לך את התשובה לשאלה. אבל אני רוצה שתתבונני, שכאילו תנסי לפתוח את הדלת לא עם הציפורן, לא עם היד, עם כל הגוף תדחפי את הדלת. זאת אומרת, תביא את עצמך לשם, ואחר כך תתקדמי לבא אחריו. אוקיי. מה את מבינה? שוב, שאני צריכה להיות מסונכרנת עם החוויה, כמו שאני מבינה את זה בתיאוריה, אז גם לחוות את זה. ואז יהיה לי יותר קל להמשיך. כן, את מנסה לבנות בניין, נכון? בניין של רעיונות. הבנתי שאני רוצה להרגיש טוב, ועכשיו אני מבינה את זה, עכשיו אני מבינה את זה, עכשיו אני מבינה את זה, עכשיו הבנתי, הכל, נגיד. אבל היסודות של הבניין חייבים להיות יציבים. כי את הולכת, כי את מנסה להגיע למשהו שיציב, שלא פתאום עוד שנה יתברר לך שטעית, נכון? אז מה עשינו בזה? אז כדי לבנות דבר שתוכל להיות בטוחה בו ב-100% בסוף, את חייבת שהבסיס שלו יהיה נכון ב-100%. למרות שאתה בעצם... אמרתי לה את אותו דבר. לא, אבל אמרתי לה לאיפה להתמקד. במקום לנסות להבין שם, לנסות להבין פה עכשיו. להתמקד שאין פער בין החוויה להבנה. כן, אבל אם אתה רוצה שאתה קומה מושלמת. רגע, שנייה, אחד אחד. אם אתה רוצה קומה מושלמת. אה? אתה רוצה קומה מושלמת, אז אתה רוצה קומה מושלמת. תגיד, אתה מסביר לי שאני אומר את אותו דבר? אבל גם קודם אמרתי שלבנות את הבניין זה בעצם לעשות קומה אחת יציבה, אז אותו דבר. אבל מה שניסיתי לומר לה, שבמקום, שכשהיא מגיעה לדד אנד, במקום לחפש את התשובה הבאה, שתנסה לוודא שהיא בטוחה במה שהיא כבר יודעת. זה מה שאמרתי לה. מה את רצית להגיד? מה את רצית להגיד? בקשר לזה, שכמו שדיברנו קודם, אז... מה את רוצה להגיד בקשר אליה? אל תגידי שום דבר. תגידי לך. רוצות אחי. פסי, באמת. אוקיי. אז במקום להגיע ישר לה, מי אני לדוגמה, שזה בשורה, שזה באמת בחקירה ישר מסים לזה, אז להישאר, אני רוצה להגיד מה שדיברנו, אני רוצה תה שחור. ככה אני חושבת שזה יותר טוב ממה שעכשיו אני שותה, שזה מים. עכשיו, אז לעשות את החקירה שתראה למה זה טוב שאני רוצה, למה זה טוב תה שחור, נגיד. חכי רגע, את... ואחרי זה לרדת כי זה מרווה. למה אני חושבת שיום... רגע, רגע, את מסבירה משהו אחר. שחקירה שהיא רוצה... רגע, רגע, לא, לא. רגע, רגע, אבל אני לא מסביר לה איך לחקור.
אני מבינה. אני מסביר, אני רציתי את הפוקוס להעביר למקום אחר. איך לחקור למנתי? שלא תחקור. שנייה, היא עכשיו עונה לך למה ששאלת אותה כנראה שם. אני לא יודע מה שאלת אותה שם. אני לא מדבר, לא יודע מה שאלת אותה שם, מה היא עונה לך. איך לחקור? אני אסף להסביר איך לחקור. חכי רגע, שנייה. אני מסביר לך, אני, תראי, כל דבר אפשר לעשות בהרבה דרכים. אני מנסה לתת לך משהו שעוד לא חשבת עליו. יכולתי להגיד לך איך לחקור, בסדר? כבר חקרנו את זה מיליון פעם. אולי כדי להצליח צריך 200 מיליון. זאת אומרת, זה שאני מחליף אסטרטגיה זה לא אומר שאני צודק. אולי דווקא צריך להמשיך לחקור עוד פעם עד שזה ייפול. אבל אני רוצה לגוון לך, להביא לך עוד כיוון. במקום לנסות לחקור, מה עוד שאלות פילוסופיות, תנסי לחקור האם אני באמת בטוחה במה שאני כבר מבינה. אם אני בטוחה בזה, למה אני לא חווה את זה? 100% מהזמן. אם באמת הבנתי שאני רוצה להרגיש טוב, אז למה אני לא 100% מהזמן מודעת לזה? כן, ואני גם הבאתי לך דוגמה, כי אם נגיד מביאים לך מים במקום תה, אם אני באמת הייתי זוכרת שאני רוצה בכלל להרגיש טוב, ושזה הכי חשוב לי בחיים, אז למה קרסתי על התה? מה אכפת? זה יפה, מזכיר לי, בדיוק את השיחה שדיברנו קודם, שאיך מי אני רוצה להרגיש טוב, פתאום נהיה, אני רוצה מים, אני רוצה את זה. זו שאלה מאוד מעניינת, נכון? את הבנת מה אמרתי? מה בסוף הבאתי דוגמה? מה אמרתי בסוף? אני לא רק שאמרתי לך, תסתכלי, לא רק שאמרתי לך למה את לא 100%, שתתבונני למה את לא 100% והזמן מודעת לזה, גם הראיתי לך שיש דברים בחיים שלך שמוכיחים שאת אפילו חובה דברים מנוגדים למה שאת אומרת שהבנת. לא רק שאת לא 100% והזמן זו חובה את מה שאמרת שהבנת, אלא שבפועל, אם נגיד מביאים לך מים במקום טבע את כועסת, זה סימן שאת לא באמת חובה שאת רוצה להרגיש טוב, כי אם היית חובה כל מה שאני רוצה זה להרגיש טוב, שזה הבסיס וכל מה שאני רוצה, אז למה את כועסת? זה אבל אור... אם מים זה משהו שאני לא אוהבת למשל. אז מה? מה, זה, מה פירוש לא אוהבת? מה פירוש המילה לא אוהבת? זה לא גורם לי להרגיש טוב. אז מה? מה זה נקמה את מה אני לא אוהבת? מה שלא גורם לי להרגיש טוב. אבל אם הכי חשוב לי בחיים זה להרגיש טוב, אז אני צריך ללמוד להרגיש טוב עם המים. אלא אם כן, אני אומר, לא, תראה, אבל חשוב לי, נכון שאני רוצה להרגיש טוב. אבל מה, אני סתם ארגיש טוב? מה פתאום? אני מציבה על עצמי תנאים. בתנאי ש... אבל אז זה אומר שאת לא כל כולך רוצה להרגיש טוב. כי אם את כל כולך רוצה להרגיש טוב, למה את מציבה על עצמך תנאים? אז למה את מציבה על עצמך תנאים? תראי, אם את אומרת אני רוצה תה, אני מביא לך מים וזה גורם לך להרגיש פחות טוב או רע. בוא נגיד, אני אעשה לך יותר דוגמה. זאת אומרת, מישהו תביא לי תה והוא שופך עלייך את התה, ואת מרגישה רע. עכשיו, אם כל מה שרצית זה להרגיש טוב, אז מה אכפת לך מה קרה? מה אכפת לך אם הוא הביא לך את התה או שפך אותו עלייך? מה אכפת לך? כי זה גרם לי להרגיש רע. פעם, את לא הבנת מה שאלתי. אם את אומרת, תראה, כל מה שאני רוצה, חקרתי, גיליתי שכל מה שאני רוצה, כל. מה שאני רוצה זה רק להרגיש טוב. זאת אומרת, אני לא עושה שום דבר כדי להרגיש רע, רק כדי להרגיש טוב. אם זה נכון שבתוכך, אם אני נכנס פנימה, אני מוצא מה היא רוצה, בוא נבדוק פנימה, היא רוצה, אתה יודע מה היא רוצה? היא רוצה רק להרגיש טוב. רגע, יכול להיות שהיא גם רוצה להרגיש רע? לא, מה פתאום שהיא רוצה להרגיש רע? אנחנו נבדוק בלב שלה רק אהבה, היא רוצה רק להרגיש טוב. אוקיי, אז למה היא מציבה לעצמה תנאים? למה היא אומרת לעצמה אני ארגיש טוב רק אם... רק אם לא שופכים עלייך תה. רק אם יביאו. נכון, כי אם את באמת כל כולך, כל מה שאת רוצה זה רק להרגיש טוב, אז למה את אומרת לעצמך? אבל בתנאי ש... כי כשאת אומרת תביא לי את התה, אם תשפוך אותו עליי, אני חס, אז את בעצם אומרת בתנאי. בתנאי ש... את מבינה שאת בעצם מצמצמת את עצמך? אומרת, אני רוצה להרגיש טוב, בתנאי שהוא יביא לי את התה ככה ולא יביא לי אותו ככה. רגע, למה את מציבה לעצמך תנאים? אם באמת אחרי מה שחשוב לך בחיים זה להרגיש טוב, אז תגיד אני רוצה להרגיש טוב תמיד. אבל למה אתה מניח שיש שליטה? מה? למה אתה מניח שיש שליטה? יכול להיות שאין שליטה, אבל היא צריכה, אז זה אומר שהיא גם לא באמת רוצה להרגיש טוב. יכול להיות שהיא סתם פועלת, בלי שליטה. אני לא מניח כלום. תקשיב, אתה, אני לא מניח כלום. אני שולח אותה לאמת את מה שהיא אמרה שהיא כבר הבינה. היא אמרה, הבנתי ש... ועכשיו אני רוצה להבין עוד. אמרתי לה, רגע, את מה שהבנת, את בטוחה בו. יכול להיות מלא בסברים. יכול להיות שאני רוצה להרגיש טוב, אבל יש מישהו שמכריח אותי לרצות דברים שדופקים אותי.
אז רגע, אז מי מחליט, אם, אז למה על הטוב אני אומרת שאני רוצה, ועל הרע אני אומרת שזה הוא רוצה? אולי הפוך, אולי בכלל אני רוצה את הרע, והוא עושה לי טובה, גורם לי לרצות להרגיש טוב. למה את מזדהה, תראי, את משחקת משחק כפול. את אומרת למישהו, תביא לי תה, את רוצה להרגיש טוב. אבל שאת אומרת לו, תביא לי תה, את בעצם אומרת, אני ארגיש יותר טוב אם תביא לי תה. זאת אומרת, את מציבה לעצמך תנאים, את כאילו משחקת משחק כפול, את גם אומרת, אני רוצה להרגיש טוב, ואת גם מציבה לעצמך תנאים כדי להרגיש טוב. יש פה עוד משהו. במשחק כפול, עכשיו, אבל איפה פה השקר? עכשיו, איפה השקר? אם היית אומרת את האמת, האמת היא שאני גם רוצה להרגיש טוב וגם רוצה להרגיש רע. הוכחה. תביא לי את התה כדי להרגיש טוב, ואני לא רק רוצה להרגיש טוב, אני גם רוצה להרגיש רע. לכן אני אומרת לו, תביא לי תה ולא תביא לי מים. לכן אני אומרת לו, תביא לי תה ואל תשפוך עליי את התה. אוקיי? תביא לי את התה אבל תזהר לא לשפוך אותו. תביא לי את התה אבל תשים שני סוכר, לא אחד. למה לא אכפת לך? לא, את אומרת לו, אני רוצה טוב, אבל בתנאי ש... זאת אומרת שאת לא רוצה רק להרגיש טוב. זאת אומרת שיש בתוכך המנגנון הזה, יש בו גם משהו שרוצה להרגיש טוב, וגם משהו שרוצה להרגיש רע. המשהו שרוצה להרגיש טוב אומר, תביא לי את התה. המשהו שרוצה להרגיש רע אומר, אבל בתנאי ש... אני מוכן להרגיש טוב. אבל גם בתנאי ש... בסופו של דבר מגיע לזה ש... לא, הוא מגיע לזה שיהיה לך... בטוב, בתנאי ש... אם את רוצה להמלל מישהו, מה שאת צריכה לעשות זה להגיד, אני מוכנה לשיהיה לך טוב, אבל רק בתנאי ש... אבל יש גם זמן, לפעמים אני מוכן שלא יהיה לי טוב ברגע הזה, כדי שיהיה לי יותר טוב ברגע הבא. אבל אם אתה רוצה רק טוב, אז תגיד, הכל טוב לי ונגמר הדיון. למה אתה מוציא לעצמך תנאים? הקטע שתמיד יש יותר, זאת הבעיה. אם הלב שלך היה רוצה, אתה אמרת, אני לא רוצה לסבול. נכון? יש שינוי לזה. סבבה. היה מישהו שאמר, לא רוצה לסבול. אבל להגיד אני לא רוצה לסבול, זה בעצם להגיד אני רוצה להרגיש טוב. זה אותו דבר. כמעט אותו דבר. לא, זה כמעט אותו דבר. לא, לא, זה שונה. אז אני רוצה להרגיש טוב. רגע, למה זה שונה? קודם כל, זה אותו דבר. אני לא רוצה להרגיש רע, אז אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה זה שונה? יש, אני לא רוצה לסבול, ואני מוכן להיות בכלום. יש מישהו, לא, אני לא מוכן להיות כלום. אני גם רוצה להרגיש טוב, בנוסף לכל. אז זה לא בדיוק ההיפוך. יש להם להבין שהכל טוב. יש. יש, אני לא רוצה להרגיש רע. לא הרגשה אפילו. יש, אני לא רוצה להרגיש רע. אומר לו, אם אתה לא מרגיש רע, זה מספק אותך? כן. יש מישהו שאומר, לא, אני גם רוצה שאני ארגיש טוב. ואם אני אגיד לו, אתה תרגיש לא טוב ולא רע, אז אם הוא מוכן להסתפק בה, אני לא רוצה להרגיש רע, אז סבבה, אין לי בה לא טוב ולא רע, מילה ידוע רצוני. ואני אומר, לא, אני גם רוצה להרגיש טוב. אז לא להרגיש לא טוב ולא רע, זה לא מילה טוב, אני רוצה להרגיש טוב. לכן זה גם הפך וגם לא הפך. מה שאני מנסה להסביר, זה לא בדיוק ההפך, זה גם נראה הפך, וזה גם לא בדיוק ההפך, כי ביחס לניטרלי, בדיוק, אתה אומר, לא, לא מספיק לי ניטרלי, אני רוצה טוב, אני רוצה להרגיש שזה טוב. עכשיו, מה שאני מנסה להסביר לך, כדי להמלל בן אדם, מה צריך לעשות כדי להמלל ילד קטן? להסביר לו שזה טוב וזה רע. הנה, הוא הפך להיות אומלל. עשית אותו למושר, אבל גם עשית אותו לאומלל. עכשיו, כדי להמלל את עצמך, מה את עושה? או במילים אחרות, כדי לעשות לעצמך טוב, את אומרת, תראה, לא מתאים לי להגיד שזה טוב. מה פתאום שאני אגיד שזה טוב? מה, באיזה זכות? אני אגיד שאם אתה תשים את זה שם, זה יהיה יותר טוב. הרי מה ההבדל בין עכשיו לעד פלוס משהו? רק תמונה שונה. לא יודעת, מה פתאום שאני אגיד שהתמונה ככה טובה? לא, לא, זה לא טוב. בוא נשים אותה טיפה ימין, אבל זה יותר טוב. הרגע, מה אכפת לך אם זה ככה או ככה? עכשיו, ברגע שאמרת, בוא נעשה לעצמי יותר טוב, בעצם אמרת, בוא נעשה לעצמי רע עכשיו. עכשיו, מה אני בעצם מנסה לומר? שיש בתוכך שני כוחות. כוח אחד אומר, אני רוצה להרגיש טוב. עובדה, אני עושה דברים כדי להרגיש טוב. אבל הכוח השני אומר, אני רוצה להרגיש טוב בתנאי ש. מציבה לעצמך תנאים, טוב בתנאי ש. זאת אומרת שאת לא רק רוצה להרגיש טוב, כי אם היית רק רוצה להרגיש טוב, אז מה האינטרס שלך להגיד בתנאי? אל תציבי לעצמך תנאים. זה כמו שתגידי, אני מוכנה לקבל משכורת בתנאי שאני אעבוד 20 שעות ביום. למה שתגידי כזה דבר? מי יגיד כזה דבר? מי שרוצה לעשות לך רע, מי שרוצה שאת תעבדי בשבילו, מי שרוצה לקחת לך את החופש, יגיד לך, לא, אני אתן לך את החופש שלך, אבל בתנאי ש, תשתעבדי תחתיי. עכשיו, את משחקת את דודו פרצופי, זאת אומרת, אני רוצה את המשכורת, אבל את אומרת, אבל תיתן לי אותה בתנאי ש. עכשיו, מה פתאום ש... עכשיו, איך אני יודע? כי זה מה שאת אומרת, את אומרת, אני רוצה להרגיש טוב, את כאילו קמה בבוקר אומרת, אוקיי, מה אני רוצה? רוצה להרגיש טוב, אוקיי, איך אני אעשה לעצמי טוב? אם אני זה וזה וזה, אני אעשה לעצמי טוב. רגע, למה את אומרת לעצמכי? למה שלא תגידי בלי זה? מה דוחף אותך להגיד, בוא נעשה ככה וככה? ואת, לא, מה פתאום שאני אגיד שזה טוב עכשיו? לא, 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 לא מתאים לי, צריכה להתאמץ בשביל זה. מה, סתם את נתחינם? לא נעים. נכון?
זאת אומרת, עכשיו, אבל איפה פה, עכשיו, עד כאן זה בסדר. עכשיו, אם תהיה אמיתית עם עצמך ותגיד את האמת, האמת היא שאני גם רוצה להרגיש טוב, אבל אני גם לא כל כך רוצה להרגיש טוב, כי אם הייתי כל כך רוצה להרגיש טוב, אז הייתי אומרת שהכל טוב. אבל שאני אומרת שאני מציבה לעצמי תנאים, זה בגלל שאני רוצה גם להרגיש רע. אם היית מבינה את זה, אז לא הלך בעיות האלה. כי את אומרת את האמת, נכון, אני גם רוצה להרגיש טוב, אני גם רוצה להרגיש רע, ואז היה לך אולי בעיה חדשה, בסדר? זה אבל... אומר שזה לא הדיפולט שלנו? מה? זה אומר שזה לא הדיפולט שלנו? מה לא? דיפולט? מה לא הדיפולט? להרגיש טוב אם זה הדיפולט? לא? מה, עוד לא הבנת עד היום שהדיפולט הוא לא מוגדר? הדיפולט הראשון הוא לא מוגדר. אז תשאלי, אז למה כולם אומרים שהם רוצים להרגיש טוב? כי אם בן אדם היה קם בבוקר ואומר את האמת, אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, הוא לא יכול להרגיש גם טוב וגם רע. אם בן אדם היה קם בבוקר ואומר את האמת, האמת היא, אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, הוא לא יכול להרגיש לא טוב ולא רע. כי את הרע הוא רוצה, אז זה כבר לא רע, אז גם הטוב לא טוב. אוקיי, אז מה קורה? אתה קם בבוקר, ואז לחלקי כשנייה אתה אומר, אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, ואז אתה אומר, טוב, אז אני רוצה להרגיש רק טוב. איך שאמרת, אני רוצה להרגיש טוב, רק טוב, עכשיו אתה יכול להרגיש גם טוב וגם רע. אבל זה נובע מזה שאתה בכלל רוצה להרגיש גם טוב וגם רע. אתה רוצה להרגיש גם טוב וגם רע. אבל אם אתה תגיד, אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, אז לא תוכל להרגיש לא טוב ולא רע. כי אז לא יוכל להיות לך רק, אתה רוצה אותו, ולא יכול להיות לך טוב, כן לך רע. לכן, כדי להרגיש טוב ורע, אתה חייב להגיד, אני רוצה להרגיש רק טוב. אז אתה יכול להרגיש טוב ורע. אבל אם באמת היית, רוצה להרגיש רק טוב, אז היית, אז לא היית מרגיש רע אף פעם, כי היית למה שציב לעצמך תנאים, ותגיד, אני רוצה להרגיש רק טוב, ולא אכפת לי מה קורה, ואני ארגיש טוב וזה. אז כמו בעצם, שאומרים בן אדם, רוצה להרגיש רק טוב, זה משקר. זה משקר. שבן אדם אומר שאני רוצה להרגיש רק טוב, זה משקר. רגע, אני אומר משהו אחר, אני אומר... לא, כי זה שקר. אני אומר שזה דרגת אמת מאוד גדולה להיות מודעת לכך ולחוות את זה שאת באמת רוצה להרגיש גם רע. ועוד להבין שזה שאת אומרת אני רוצה להרגיש רק טוב, זה נועד כדי שתוכלי להרגיש טוב ורע. כי את כל כך בטוחה שאת רוצה להרגיש רק טוב שקשה לך לדמיין שאת רוצה את הסבל. את אומרת, מה, אני רוצה את הסבל? לא ייתכן. אבל אם תסתכלי עמוק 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 עמוק, תראי, אני רוצה להרגיש גם טוב, תראי משהו נוסף בכלל, תראי, אני לא יודעת בכלל מה אני רוצה להרגיש. לא יודעת אפילו אם אני קיימת. עכשיו פתאום אני יודעת שאני קיימת, אני רוצה להרגיש גם טוב וגם רע, ועכשיו אני אומרת שאני רוצה להרגיש רק טוב. אבל באמת זה בגלל שאני לפני כן בכלל רציתי להרגיש גם טוב וגם רע. אבל זה רק התבוננות מאוד עמוקה. עכשיו איך את יכולה להגיע להבנה הזאת, על ידי שקודם כל, את הנחת הנחה, אמרת, אני רוצה להרגיש רק טוב. אם זאת האמת, אז תנסי 24 שעות ביום לחוות את זה. עכשיו, אם תציבי לעצמך כמטרה, אני חושבת שאני רוצה להרגיש רק טוב. עד כאן הבנו. עכשיו, אני רוצה לחוות את זה שאני רוצה להרגיש רק טוב. גם הבנו. עכשיו, ברגע שתציבי את זה כמטרה, אני רוצה 24 שעות ביום להיות מרוכזת בזה שאני רוצה להרגיש רק טוב. אוטומטית יקפצו לך דברים שמוכיחים, שיוכיחו לך שאת לא רוצה להרגיש רק טוב. ואז תהיה בשוק, מה זאת אומרת? מה הדברים האלה עושים פה? אבל אמרתי שאני רוצה להרגיש רק טוב. אז בסוף תשתכנעי, שוואלה, אני לא באמת רוצה להרגיש רק טוב.